פנתה אליי יהודית לפני הרבה חודשים, כשמאי עוד נראה רחוק, וביקשה ממני לדבר בכנס. נתתי לה כותרת, האמת שאחרי דברי הפתיחה אני יכולה לקפוץ ישר לסוף. ובמקביל קיבלתי שני מסרים. מסר אחד, להתייחס לוועדה לאיכות הוראה שהמל"ג הקים ולהגיד על זה כמה מילים, ומסר נוסף, להתייחס לוועדת המשילות שאתמול נחשפה בכנס ההשכלה הגבוהה. הייתה אתמול גם כתבה בארץ, ועדה שאני עמדתי בראשה. ועכשיו יש לי דילמה, יש לי 20 דקות, או לדבר על הנושא שעל השקף, או לדבר על הנושאים האחרים. אפשר לעשות הצבעה. אז אני אנסה באמת להגיד כמה דברים בנושא ש... מה? זה נחמד, יהודית, מחכה לי בירושלים כמה ישיבות שעמדו בלוז. בעשר ורבע הייתי כבר צריכה להיות בדרך. אז בעצם אני אנסה לגעת בעיקרי הדברים, ואני מתנצלת כי זה שלושה הדבקות של שלושה נושאים שהם לא לגמרי נדבקים. אז הכותרת של ההרצאה הרשמית שנתתי, גלובליזציה, מוקס, אינטרנט והשפעתם על הוראה אקדמית, היא בעצם כותרת שנוגעת למה שעשיתם בכנס לפני שנה ולפני שנתיים וכולי. אין ספק שלפני שנתיים, כשהמונח מוק פעם ראשונה הגיע לאוויר, הוא ניער אותנו, את כולנו. עכשיו, כמו בחלק גדול מהנושאים האקדמיים שעולים מעת לעת, הרבה פעמים זה רינאמינג, זה מונח שמתאר במילים אחרות דברים שעשינו כולנו בלי שידענו, כן? לא ידענו שאנחנו מדברים פרוזה. אבל עדיין הרבה פעמים יש ערך מוסף למונח חדש, אם בגלל שהוא מושך תקשורת, אם בגלל שהוא יוצר איזשהו בז סביבו. כפי שרובכם יודעים, עד לפני חצי שנה הייתי נשיאת האוניברסיטה הפתוחה, שהמילה open שמופיעה במוק קיימת בתוכה, כי חלק גדול מהדברים קיימים שם. ואז מתעוררות שאלות, מה זה בעצם, מה זה עושה לנו. אז השקף הראשון ששמתי על המצגת, זה שקף שהורדתי מהאינטרנט, אפילו אני לא יודעת למי מגיעות זכויות היוצרים, אבל מה שזה נחמד, שהוא בעצם ממחיש את האמירה שאנחנו כולנו כבר משתמשים במילה מוק, אבל על השקף הזה יש יותר סימני שאלה מאשר מונחים בלי סימני שאלה. כלומר, מה שעומד אחרי המונח הזה זה המון דברים שכל אחד מהם יכול לפרש אותו אחרת. אני רק אפנה תשומת לבכם שאתם מכירים את המתח הזה שקיים בין ארצות הברית לשאר העולם, ובעיקר בין ארצות הברית לאירופה. אז אחרי שיצא בשורת המוקס מארצות הברית, האירופאים מיד התאחדו יחד בשביל להקים את המוק הנגדי. נדמה לי שהם קוראים לזה אי-מוקס, או שקוראים לזה מוקס עם אי באיזשהו מקום. בכל אופן, בניגוד לגרסה האמריקאית, בגרסה האירופאית, הרבה אוניברסיטאות, הרבה שפות התאחדו יחד וניסו להגיד האם יש מכנה משותף למה שנקרא מוק, והתשובה בעצם הייתה לא. כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה ושיקרא לזה תחת הכותרת הזאת. אבל באמת, האם מדברים על פתיחות במובן של חינם, או במובן של פתיחות של חומרים? האם מדובר על פתיחות במובן זה שלא צריך להירשם? יש כאן המון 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 שאלות רלוונטיות, שכמובן אני לא אנסה לתת להם את התשובות. אחד המקורות הכי מעניינים לדיון הזה, שהקדים את זמנו, זה גיליון מיוחד של עיתון טיימס שפורסם כבר לפני כשנה וחצי, אבל שהוא בעצם הוקדש, שהוא הריח את המהפכה. ויש כאן מהפכה ומזה אי אפשר להתעלם. והגיליון הזה, שבעצם הכותרת שלו הייתה Reinventing College, a special report on higher education, הוא בעצם שאל, College is dead, long live college, מה עובר עלינו, כן? גיליון מאוד מעניין, אני ממליצה לקרוא אותו. שוב, חלק מהדברים השתנו בשנה וחצי שעברה מאה, אז, אבל אני בעיקר אהבתי את הטבלת השוואה הזאת. חברים וחברות, מי שלא מכיר את זה, זה קיים כמובן באינטרנט, לקחו קורס בסיסי בפיזיקה, פיזיקס 101, וישבו את הקורס הבסיסי הזה בין ארבע אוניברסיטאות או ארבע דרכי למידה אמריקאים. ושוב, אנחנו כולנו יודעים שמה שטוב לאמריקה, טוב לאמריקה, לא לישראל ולא לאירופה, אז ניקח את זה עם קורטוב של מלח. אבל יש כאן ארבע אוניברסיטאות, אחת מהן הראשונה, ג'ורג'טיין יוניברסיטי, שמוגדרת אצלהם כאוניברסיטת עילית, פרטית, ארבע שנתית. השנייה זה
היוניברסיטי של דיסטריקט אוף קולומביה, שמוגדרת בנימוס האמריקאי לסלקטיב פאבליק יוניברסיטי, כן? השלישית זה היוניברסיטי אוף פיניקס, שאני לא יודעת אם אתם מכירים אותה, אוניברסיטה שהגיעה ל-60 אלף סטודנטים, אולי אפילו יותר, שבעצם הייתה מבוססת על לימוד מבוזר, אינסטנט, קראו לו אונליין, אבל בעצם הוא בעיקר היה בלנדד, במובן הזה שבכל מקום שכרו איזה, מה שהסגל הזוטר אוהב לקרוא לזה עובדי קבלן בתחום ההשכלה הגבוהה, שכרו מנחים או אחרים שילמדו איזה קורס ונתנו את התואר של האוניברסיטה של פיניקס, אבל לכאורה זה אוניברסיטה פרטית, המייסד שלה עשה הרבה מאוד כסף, אבל זה מין שיטה מבוזרת להוראה, וישבו את זה עימוק של UDCT. אז שוב, אני לא בטוחה שרואים, גם השקף שלי לא כך מוצלח, אבל הטבלה מדברת על שוואה במספרי סטודנטים, אתם רואים בין 200 בכיתה של ג'ורג'טאון, דרך קבוצה קטנה בכאן, קבוצה עוד יותר קטנה של 20 ל-23 אלף סטודנטים במוק. יש הבדלים בזמן הקורס, ובעיניי זה נושא מאוד חשוב, תשימו לב, 5 שעות שבועיות ל-15 שבועות בג'ורג'טאון, 5.5 שעות שבועיות ל-15 שבועות באוניברסיטה של DC, ביוניברסיטי אוף פיניקס זה כבר 4 שעות שבועיות סך הכל בחמישה שבועות, ובמוק בסך הכל מדובר על 9 שעות, כן? וכולם קוראים להם פיזיקס 101. שיטת הלימוד, אם זה אונליין, אם זה תרגול, אם זה הרצאה, האם יש מעבדה, פיזיקה, אתם רואים גם כאן הבדלים, והמחיר לשיעור מ-$4,200 באוניברסיטה היוקרתית, עד חינם כמובן במוק, והשאלה, השורה האחרונה מדברת האם זה נותן קרדיטס אקדמיים, כמובן שבאוקטובר 2012, כשהמאמר הזה פורסם, אז המוקס לא נתנו קרדיטס, אחד השינויים של השנה האחרונה שהם התחילו לתת יותר ויותר קרדיטס. כאן שמתי כוכבית שאומרת דבר שהיום כולם כבר יודעים, מ-23 אלף סטודנטים שהתחילו את פיזיקס 101 ב-UDCT סיימו את הקורס 1,200, אוקיי? 5%. אני חושבת שזה כבר כולם יודעים היום, למוקס יש מספרים מאוד יפים בנקודת ההתחלה, בנקודת הסיום, ומדובר על סיימו את הקורס, זה אומר שהתמידו לראות את ההרצאות או להשתתף עד הסוף, זה לא אומר הרבה יותר, אנחנו מדברים על מספרים קטנים. כלומר, האמירה שהמוקס מחליפים קורסים אקדמיים היא אמורה שצריכים לקחת אותה בערבון מוגבל, ואת זה אתם יודעים. איזה מוקס מדובר עליהם? אז כאמור, בעיקר בשיטה האמריקאית, יש כאן רשימה של יזמויות שמדברים בנושא הזה מ-EDX, קורסרה, שהזכירו שאתמול דפני קולר נתנה לנו הרצאה בכנס השכלה גבוהה, UDCT ואחרים. מה שמעניין לראות שחלקם for profit, אפילו חלק לא קטן מהם, והנקודה הזאת היא משמעותית, כי אנחנו רואים השכלה גבוהה כשירות לציבור, לא כקומודיטי, ולכן יש כאן סוגיה. והנושא של הקרדיטס הוא נושא מאוד משמעותי, אתם רואים שמוקס שהתחילו פעם בקיבלי קרדיטס, היום כבר חלקם מצאו לזה פתרונות. כפי שהבטחתי לנירה שפגשתי אותה בחוץ, המגמה של מוקס לא דילגה על ישראל, ולקחתי כאן כותרות באמת מהחודש האחרון. אז יצא חוברת שנירה עורכת שמתמקדת במוקס, חוברת מאוד מעניינת שיצאה במרץ האחרון, קראתי אותה ביוני, יש כאן באמת ראייה שונה של הדברים האלה. היה כנס לפני שבועיים, אם אתם רואים כאן את הכותרת, זה כנס שהיה ב-13 במאי, למידה מרחוק, מבט מקרוב, קורסים מקוונים במוקס, שהיה כנס פתוח, וב-1 ליוני, ביום ראשון הקרוב, הנה עוד קורס, קורסי מוקס, התלהבות מול מציאות, זאת אומרת, גם בישראל הנושא מושך יותר ויותר תשומת לב, והדיונים הם מאוד מעניינים, כי הסוגיה היא לא טריוויאלית. באוניברסיטה הפתוחה, שלא הכחשתי גילוי נאות את הקשר שלי עם זה, באוניברסיטה הפתוחה ביוזמה שלי, זה יצא לדרך כבר אחרי שעזבתי, התחילו ללמד, וזה היה קל כי התשתית הייתה קיימת, התחילו ללמד מוקס בסתיו האחרון, ומה שהיה מיוחד במוקס של האוניברסיטה הפתוחה, שהאוניברסיטה הפתוחה יצאה לאוויר עם 4 קורסים ב4 שפות שונות.
כן? אז היה, כפי שאתם רואים כאן, קורס המזרח התיכון בימינו בעברית שהסתיים, יש קורס ג'נוסייד באנגלית, שאני לא יודעת מה הסטטוס שלו, כאן כתוב המועד להיקבע בהמשך, אולי רלי יספר לנו, קורס פסיכולוגיה בחינוך מוקס שניתן בערבית והסתיים, וקורס ברוסית בין יהודים לנוצרים, שגם הוא הסתיים, כולם ניתנו בטכניקה של מוקס, לגמרי אונליין באוניברסיטה הפתוחה. אז זה פחות או יותר רקע, אני חושבת שלא חידשתי שום דבר לאף אחד, אבל אני חושבת שהתפקיד שלנו, ולכן אני מאוד מברכת על הכנס הזה, זה לחשוף את האתגרים שהמוקס והתנועה הזאת והאינטרנט והכל מעמידים לפנינו, ולהתחיל לדבר על זה. תשובות? אין. אבל ככל שנדבר על זה, ככל שנלבן אותם, יותר ויותר נתייחס. אז אני רשמתי בעצמי, אבל כל אחד מכם יכול להוסיף, איזה אתגרים המוקס, האינטרנט, האונליין, מעמידים לנו בהשכלה הגבוהה. אז הדבר הראשון שהשתמשתי בו זה המילה פירוק השילוש הקדוש, אני מקווה שמותר להשתמש במונח הזה בבר אילן. סליחה, בדיחה לא מוצלחת. צריכים לבעוט בי, לא? השכלה גבוהה קלאסית שאני גדלתי עליה, שאתם גדלתם עליה, דיברה על מוסד להשכלה גבוהה כמוסד שמופגד על מה שקראתי לו השילוש הקדוש, יצירת ידע, שימורו והנחלתו. שלושת הגורמים האלה הם הגורמים שיצרו את מה שאנחנו עושים כאן באוניברסיטאות. יצירת ידע, המחקר והנשיא התייחס לזה, החשיבות שלו, אין השכלה גבוהה בלי מחקר, שימורו, הכתיבה, מה שאנחנו עושים, וההנחלה, שזה גם הוראה, גם כנסים מהסוג הזה, גם טכנולוגי טרנספר, הנחלת ידע, זה מונח מאוד רחב, אבל זה השליחות הרחבה שלנו. עד האינטרנט היינו סוג של קרטל. יצירת ידע באו אלינו, שימורו, אנחנו היינו היחידים שעשינו את זה, והנחלתו, מי שרצה ידע היה צריך לבוא אלינו, למגדלי השן, לראיין פרופסורים, לדבר איתם. היום אנשים מוצאים ניירות בכלל בלי לדבר עם אף אחד, רק על ידי סרצ' קטן באינטרנט. לפעמים הידע הזה הוא ידע מאוד רלוונטי, אנחנו מכירים את זה בעוד תחומים, כמו ברפואה, שהרבה פעמים החולה יודע לא פחות מהרופא, לפחות ברמה האנקדוטלית, כשיש לו את המקורות האלה. אז השאלה היא, מה המוסד להשכלה גבוהה ב-121? האם זה נשאר איזה מסגרת חברתית? האם זה תו תקן שאומר מה שלמדת אצלי, בניגוד למה שלמדת באינטרנט, יש לו תו תקן שזה אכן ידע מתוקף ולא אנקדוטלי? שאלה, אנחנו באמת, ההגדרה של מה אנחנו, מי אנחנו, היא הגדרה מאוד רלוונטית בנקודה הזאת. הנקודה השנייה שרשמתי כאן זה חופש אקדמי בהוראה, בעידן השקיפות. חברים וחברות, מי כמוכם יודע, אני רואה את הגיל הממוצע של הקהל, למרות שיש גם אחרים. עד עידן המוקס למיניהם, אתה נכנסת לכיתה בתור מרצה בהשכלה הגבוהה, ומישהו אמר לי פעם, בכיתה אתה מלך. לא משנה מה כתוב בסילבוס, אתה מלמד עם הכיתה, חופש האקדמי מאפשר לך לעשות מה שאתה רוצה. בחלק מהמקרים זה הביא הרבה יצירתיות, הרבה דיון, בחלק מהמקרים זה הביא, וגם לי בניסיוני כסטודנטית, היה מרצה שהיה מעביר את כל ה-50 דקות שלו בבדיחות ובבזבוז זמן. אבל המוקס בעצם הפכו את הדברים לשקופים לגמרי. אנשים יודעים מה קורה בהרצאה, כן? אז מצד אחד, השקיפות, אנחנו מאוד מאמינים בשקיפות, אבל מצד שני, מה המשמעות של חופש אקדמי, במובן שלא רק ה-20, 30, 100 סטודנטים שיושבים לך בכיתה רואים אותך, אלא כל העולם פתוח לזה. שאלה של חופש אקדמי בהוראה, זה לא רק מי שרץ לספר לאם תרצו או למישהו מה היה בשיעור, אלא באמת השאלה היא כמה חופש יש לך להגיד לא בדיוק מה שכתוב בסילבוס, כשכאמור בכל דבר יש צדדים לכאן או לכאן. בקרת איכות אקדמית, נקודת מפתח שנוגעת גם בסוגיה שנגעתי ברגע למרצים מבחוץ ולסגל זוטר, האיכות האקדמית הקלאסית נמדדה בדבר אחד בלבד, בסגל. כפי שאתם יודעים, להיות חבר או חברת סגל אקדמי זה שבעת מדורי גיהנום, זה מסלול ארוך, סוציאליזציה, קביעות וכולי, שבין היתר בא להבטיח שמי שעובר את החומה הסינית הזאת קיבל תו תקן של איכות, אבל once הוא קיבל את התו תקן האישי, המערכת לא שפתה אותו כמעט, בקידום אולי, אבל הקידום כמעט שלא הסתכל על הוראה. אז איכות אקדמית היה מבוסס על הפרסונות וזהו.
אבל היום כפי שציינו בדברי הפתיחה, באמת האם מורה כוכב סטנדאפיסט שבמוקס יכול לקבל המון הרבה מאוד סטודנטים וכניסות, האם זה משקף איכות אקדמית? איך אנחנו בוחנים איכות אקדמית? כן? האם באמת נכון לבסס את זה אך ורק על האיכות של האנשים כחוקרים, כחברי סגל עם כל מה שמשתמע בזה? אז שמתי את זה עם סימן שאלה, מאיכות מבוססת סגל למה אנחנו צריכים, איך בוחנים, מה עושים. סטנדרטיזציה מול חדשנות ודינמיות, אני אומרת את זה שוב כמי שהייתה נשיאת האוניברסיטה הפתוחה, וכולכם משתמשים בחומרים של האוניברסיטה הפתוחה, חומרים מצוינים אבל יחסית מאוד סטנדרטיים, כי כשאתה עושה חומרים פתוחים עם peer reviews אז אתה לא מכניס רעיונות מהפכנים, אתה הולך בדרך הראשית, שזה מאוד טוב לקורסי בסיס, זה מאוד חשוב, אבל חלק גדול מהחדשנות האקדמית יצא דווקא מדברים שלא עברו את אותם peer review, וזה peer review יכול להיות או על ידי פירס או על ידי סטודנטים בגלל השקיפות שלהם, אלא באמת מסוגי מעבדות שנעשו בחדרים סגורים. שאלת מי הוא מרצה טוב, נגענו בזה, שאלה שקראתי לפדגוגיה לדור הוואי. האמת שאני מאוד מתלהבת מזה שאתם יושבים כאן ומסתכלים עליי ולא על הסלולרי שלכם, אבל כל מי שישב מול כיתת סטודנטים בזמן האחרון יודע שזה מצב נדיר, כן? הסטודנטים יושבים והם במקום אחר. אז השאלה היא איך אנחנו עושים פדגוגיה לסטודנטים האלה שהראש שלהם במקום אחר, מקסימום נותנים לך סלוטים של תשומת לב בין לבין ההסתכלות שלהם בדברים האחרים שמעסיקים אתכם. אז שאלה כמו למידה סינכרונית מול אסינכרונית, האם באמת יש משמעות לזה שהסטודנט בו זמנית אם המרצה יושב מולו, גודל היחידה, האם באמת צריכים למד שיעור אקדמי קלאסי של 45 או 50 דקות או לפרק את זה לפחות, זה שאלות פדגוגיות מאוד משמעותיות בעינינו, סוג האינטראקציה. חשיבות התואר האקדמי, שאלה לא פשוטה, אנחנו יודעים שבמגזר הציבורי זה מאוד חשוב, כי בלי תואר לא תקבל תרמת השכר שלך, אבל במגזר הפרטי שלאוטודידקס יש יותר ויותר אפשרויות ללמוד ואפילו להגיע להתמחויות דרך האינטרנט בלי לעבור באוניברסיטה, כמה התואר עדיין חשוב וכמה חשוב לשמור עליו, שאלות שאין לי עליהן תשובה. סוגיית השפה, זה ברור שהפתיחות לידע ולידע עמוק בשפות שונות הם שונה, ואנחנו מצד אחד רוצים לקדש את העברית, כי עברית אם לא בישראל לא תהיה, אבל מצד שני אנחנו רוצים את הסטודנטים שלנו בעולם גלובלי. וסוגיות אחרות, שאלות שאני מפנה יותר לבניין שמחכה לי בירושלים, שמודדים נושאים כמו יחס סגל סטודנטים, בשביל שזה מדדים של העולם הקודם. איך אפשר לדבר על יחס סגל סטודנטים שבמוקס 23,000 קורסים לומדים פיזיקס 101 שיש שם בקושי חבר סגל אחד? האם אכן יחס סגל סטודנטים הוא באמת מדד רלוונטי היום לאיכות הוראה או לאיכות אקדמית? אז שוב אמרתי, זו רשימה אנקדוטלית, יכולתם לתת רשימה הרבה יותר רחבה. בעיניי שאלת המפתח והאתגר שלנו באיכות הוראה, וזה הנושא של הכנס הזה, זה איך להפוך את הסטודנט מ-searchers ל-researchers. פעם כשהייתי נותנת בחינה לסטודנטים שלי בחומר פתוח, דבר ראשון הם היו קוראים את הבחינה, מתחילים לפתור, ואם הם לא היו מוצאים, זוכרים מה שהם היו מתפדפים בספר. ניסיתם בזמן האחרון לתת בחינה לסטודנטים בחומר פתוח? הם בכלל לא קוראים את הבחינה, דבר ראשון הם מתפדפים, כי הם הפכו לכאלה שלא מנסים להמציא תשובות אלא למצוא אותם, כי הגישה למידע היא כל כך פשוטה, סטודנט בכלל לא עושה מאמץ מינימלי אפילו להמציא את הגלגל, כי יותר מהר העלות של למצוא את התשובות הקיימות היא אפס. עכשיו, זה, בהרבה דברים זה מאוד נוח, אבל תראו איזה יכולות, כמו שרירים, יכולות מתנוונות. אם סטודנט לא צריך להמציא בתוכו שום דבר, אלא רק למצוא, הוא בכלל לא מעלה על דעתו שיש שאלות שאולי הפתרון שלהם לא קיים. ואנחנו שמופקדים על מחקר, בעצם מגדלים דור של חוקרים שהם עסוקים בלחפש את הפתרונות שקיימים אי שם, והם בכלל לא מעלים על דעתם ולא חונכו ולא התאמנו בכך שיש שאלות שבאמת אין להם תשובות. זה לא רק שעדיין לא מצאתי, פשוט אין. אז אני רואה בזה, חברים וחברות, האתגר העיקרי. באמת להטמיע לכאלה שגדלו בעולם שהידע תמיד קיים וקל להגיע אליו, להטמיע מהם את העובדה שיש ידע שלא קיים, ותפקידנו בהשכלה הגבוהה
למצוא אותו, לחשוף אותו ולהכניס אותו. זה אתגר לא פשוט. אני לוקחת לעצמי את זכויות היוצרים על המילה הזאת שבעברית לא מצאתי בה. קראתי לה ממחפשן לחוקר, זה לא עובד, אבל מ-searchers ל-researchers זה עובד טוב. אז אם אנחנו מדברים על דור 4.0, אז הסיכום הוא מאוד פשוט, לא ניתן להתחמק משילוב הגלובליזציה, הטכנולוגיה והמיידיות של מידע בהוראה אקדמית, אבל בשילוב הזה, כמו בכל דבר, יש דבש ועוקץ. הדבש הוא דבש, אי אפשר להתעלם ממנו. יש פתיחות ידע לציבור רחב, יש אפשרות לשיפור הוראה, יש הוזלת הוראה, יש כאלה שאומרים שלא, אבל העוקץ הוא לא קטן, יש פתח לשרלטנות, קל לרכוש ידע אנקדוטלי, קל להעתיק, יש פגיעה במעמד האוניברסיטאות או המוסדות להשכלה גבוהה וחברי סגל כברי סמכה או כמקור ידע, יש אפשרות לרמאות ולזיופים, על זה אני בכלל לא דיברתי, אבל בטח תדברו על זה, חשש לפגיעה באיכות ומצוינות, והאתגר שלנו, וזה כתוב בשורה האחרונה באדום, על המוסדות להשכלה גבוהה, להשכיל, לנער המנגנונים הקיימים ולבנות מחדש את תהליכי הנחלת הידע ובקרת האיכות על תהליכים אלו, והשאלה היא איך עושים את זה ללא פגיעה בחופש האקדמי בתהליכי יצירת הידע, שעל זה אנחנו לא מוותרים. אז זה החלק הראשון של הרצאה בקיצור, ואני אגע בשני הנושאים האחרים. ועדה להערכת איכות ההוראה וקידומה, ועדה שהוקמה על ידי המל"ג, כתוב כאן באוקטובר, אבל ההחלטה על זה נפלה לפני זמני. אני נכנסתי למל"ג באוקטובר האחרון, נכון, 13. זה שקף שהעבירו לי מהוועדה, אז אני אינסופה. אז כנראה שהתאריך הזה לא נכון, לא חשוב. בכל אופן, חברי הוועדה רשומים כאן. הוועדה הזמינה הרבה מאוד מומחים מגופים שונים, קיימו מספר רב של פגישות, פרסמו הודעה לציבור, והמנדט שלה באופן עקרוני היה באמת לבחון את הנושא שהכנס הזה מטפל בו, הערכת איכות ההוראה האקדמית וקידומה. מדברים על מוסדות להשכלה גבוהה כמוסדות מחקר, מל"ג שאלה את השאלה ושמה את זה על השולחן. הוועדה אמורה להגיש את המלצותיה בימים אלו. שאלתי לכבוד הכנס, אמרו לי אוטוטו, אז זהו. אז אני לא אחשוף את ההמלצות כי עוד לא ראיתי אותן, אבל באופן עקרוני, הכתב המינוי העמיד לפני הוועדה שני אתגרים. אתגר אחד זה, אחרי שבודקים מה קיים, לאמץ סוג של best practices ולהגיד אילו מנגנונים לשיפור איכות ההוראה נכון צריך שיתקיימו במוסדות. אני רוצה להזכיר לכם שהמועצה להשכלה גבוהה פועלת תחת חוק המועצה להשכלה גבוהה, סעיף 15, אותו סעיף מקודש של חופש אקדמי מהשקף הקודם, הוא סעיף שאומר המוסדות אוטונומיים, ואז השאלה היא איך מצד אחד לכבד את האוטונומיה של המוסד, אבל מצד שני להתנהג כרגולטור ולראות שהם עושים את מה שהם עושים, זה שיווי משקל לא פשוט, אבל הניסוח כאן אומר את זה, אנחנו לא נגיד למוסדות מה לעשות, זה התפקיד שלהם, הרבה פעמים יודעים את זה יותר טוב מאיתנו, אבל אנחנו כן ננסה לזהות איזה מנגנונים נכון או צריך שיתקיימו, ונציע לחלוק best practice, דרך אגב, דבר שאתם עושים בכנסים מהסוג הזה, שזה מאוד חשוב ומאוד נכון. השאלה השנייה היא שאלה שמופנית אלינו, והשאלה היא מה תפקידם של המל"ג והות"ת בנושא, והיא שאלה יותר רלוונטית למל"ג ולות"ת שהקימו את הוועדה הזאת, ומה שמעניין, במסגרת סעיף 2 התבקשה הוועדה להציע לות"ת מדדים שייכנסו למרכיב ההוראה במודל התקצוב. אם אתם מכירים את מודל התקצוב של ות"ת, לגבי האוניברסיטאות הוא מכיל שני סלים, סל של מחקר שבודק תפוקות מחקר, מאמרים, ציטוטים, גרנטים וכולי, ומרכיב ההוראה שבעצם בדק תשומות ולא תפוקות, פחות או יותר כמה סטודנטים לומדים בכל תחום, ונושא האיכות של ההוראה לא נכנס לתקצוב. לכן האתגר ששמו לפני הוועדה, תציעו לנו איך אפשר להכניס למודל התקצוב, לתמרץ יותר תקציבית מוסדות שאיכות ההוראה בהם יותר טובה, כמו שעושים במחקר, מי שאיכות המחקר בו יותר טובה לפי מדדים יתומרץ יותר. אז השאלה היא רלוונטית, נכונה, ומה שקיבלתי את השקף הזה מהוועדה הוא קצת עצוב, כי הוא אומר קיים קונצנזוס כי נכון לתגמל תוצאות של הוראה איכותית, אבל בגלל הקושי במדידת התוצאות הדבר לא ישים, והוועדה תמליץ לכן על המדדים שיבחנו בעיקר תשומות.
עכשיו, זה עצוב, אבל זה נכון. אתם יודעים ש-learning outcomes, מונח שאתם מכירים, זה מונח שמדברים עליו בכל העולם כבר הרבה מאוד זמן, אבל אין תשובה איך מודדים את זה. אז זה יפה שהוועדה ידעה לבחון את זה ולהגיד את זה, אבל זה עצוב. אז זה הכיוון של הוועדה. וכתבתי גם בנוסף, הוועדה בוחנת את האפשרות להמליץ על מנגנונים רוחביים לשיפור הוראה שאינם במסגרת מודל התקצוב, כלומר הוותת מעת לעת יוצא ביוזמות רוחביות, כמו למשל, אני יודעת מה, פרסי ותת מלאג למוסדות שעשו איזה דלטה לשיפור איכות ההוראה וכולי, משהו שאולי חד פעמי סמלי ולאו דווקא במסגרת מודל התקצוב השוטף, הוועדה עומדת להמליץ על דברים כאלה. אז זה החלק הפורמלי של ההרצאה, ואני אתן דקה כי אני באמת צריכה לרוץ לדבר על הוועדה להסדרת המשילות בהשכלה הגבוהה. אז אני אתחיל מזה שאתמול בכנס השכלה גבוהה נתתי הרצאה שסקרה את עיקרי ההמלצות. ההרצאה כבר נמצאת באינטרנט באתר של המל"ג, הכל פתוח, גם המסמך של עיקרי ההמלצות יהיו באתר, אז אפשר להיכנס לעומק. ומשום מה מישהו, ועוד לא הצלחתי לזהות מי, הדליף את הדוח שרק ביום חמישי האחרון שלחנו אותו לשרים לארץ, ופתחתי אתמול בבוקר את הארץ, אמרתי את כל גורם ההפתעה בכנס כבר מנו ממני. אז רק על קוצו של יוד, המבנה הקיים היום של מערכת המשילות בהשכלה הגבוהה, זה המבוך הזה שאתם רואים כאן על הלוח, לקח לי הרבה זמן לצייר אותו, אבל הוא מכיל שלושה אלמנטים. הממשלה כמובן, שתפקידה למשול, אבל היא גם הגורם המתקצב. זה מכיל את המועצה להשכלה גבוהה שהוקמה בחוק בשנת 1958, וזה מכיל את הוות"ת שהוא הגוף המתקצב שהוקם בהחלטת ממשלה ב-1977, שמסדה בעצם תהליך שהוחלט במל"ג עצמו כבר ב-72. כלומר כל האינטראקציות שאתם רואים כאן על הלוח הם בני 40 שנה בערך. ומי שמכם זוכר, אנשים בגילי, מערכת השכלה גבוהה שלפני 40 שנה, זה לא מה שקיים היום. אז גם אם הכל היה דופק מצוין, היינו אומרים אחרי 40 שנה הגיע הזמן לבחון מחדש האם המערכת עדיין רלוונטית. לצערנו הרב, כל מי שעוקב אחרי המערכת יודע שגם האמירה הכל טוב היא תלוית פרסונות, תלוית אנשים. בסיטואציה מסוימת שיש שם אנשים שמסתדרים ביניהם, המצב יותר טוב, בסיטואציה אחרת המצב פחות טוב. וגם דה פקטו, מכל מיני סיבות שאני לא אכנס להם, חלק מהמנגנונים שהיו צריכים להיות כאן, לפחות במודל התיאורטי, קיימים, לא עובד טוב. יש יותר מדי עומסים, יש יותר מדי בעיות אחרות. המל"ג, שהוא הגוף העליון לפי חוק שצריך לקבוע מדיניות, תכנון וכולי, עסוק אך ורק בשוטף מול המוסדות, בלאשר תוכניות, קצת בבקרת איכות שלהם. לפני שנתיים, אני הולכת לגלות לכם סקופ, אני מקווה שאין כאן עיתונאים. לפני שנתיים או שלוש עשו מיפוי כמה תוכניות המל"ג מטפל בהם, אמרו 400 זה המון, החליטו על מהלכים לשפר את המצב, התאמרו נגבי אגרות מהמוסדות ונתחיל לשלם לסוקרים והכל ילך יותר מהר. היום ספרתי, יש 590 תוכניות. אז יש לחץ עצום, ובעצם כשהמל"ג עסוק בכל מיני עבודות שוטפות, אז אין מי שבעצם קובע את המדיניות. הוות"ת עושה הרבה מעבודה, אבל הוא מערכת מאוד סגורה. בקיצור, בלגן. עכשיו, לא רק שיש כאן בלגן מבני, יש כאן גם בלגן פרסונלי. הנה, בלחיצה השנייה צצו כאן ארבע פרסונות. שר החינוך שהוא יושב בממשלה והוא יו"ר המל"ג, יו"ר הוות"ת שהיום זה טרכטנברג שיושב בוות"ת, אבל כמו שחיים הררי פעם אמר לי, פעם תראינו אותו בטלוויזיה, הוא צריך לכתוב יושב ראש הוועדה לתכנון ותקצוב שליד המועצה להשכלה גבוהה, תראו כמה זה טייטל גדול. אז זבולון עמר שהיה השר אמר לו, תגיד שאתה ראש המערכת, כן? היום זה לא לגמרי בטוח.
במל"ג יושב סגן יו"ר המל"ג שהיום זה אני, וכאן יש תאגיד שיש לו גם מנכ"ל שהוא מנכ"ל ות"ת מל"ג. מה מערכת היחסים, מה הולך כאן? העסק מאוד מורכב, ובשנים עברו, אם תסתכלו אחורה, אז היו תקופות שכאן הייתה פרסונה חזקה, אז הוא היה ראש המערכת, היו שנים שהיה שר חינוך דומיננטי והוא ראה את עצמו כראש המערכת, היה שנים שהיה סיור מל"ג דומיננטי והוא משך את זה אליו, זה היה מאוד פרסונלי. בקיצור, צריך לתקן. ובעצם הוועדה שאני עמדתי בראשה עשתה עבודה מאוד מאוד מקיפה, ואני מוכרחה להגיד שלא באנו עם פתרון ואימצנו אותו. באנו, הציגו לפנינו הרבה עמדות וגיבשנו יחד פתרון שהוא פתרון אקדמי. הוא כל כך מורכב, זה לא סיסמה אחת, אלא הוא באמת מורכב, ואנחנו אומרים הוא פתרון מורכב ואתם חייבים להתייחס לכל המורכבות שלו כי הבעיה מורכבת. יש כאן איזונים ובלמים, יש כאן סוגיות שונות, אבל ככלל הפתרון שאנחנו מציגים אומר תהיה רשות אחת, רל"ג, רשות להשכלה גבוהה. אנחנו טוענים שהיא צריכה להיות מעוגנת בחקיקה, והיא צריכה לקבל את כל הסמכות והאחריות להיות חיץ בין הריבון לבין המוסדות להשכלה גבוהה. חיץ שצריך לאפשר גם לריבון לקיים את המטרות הלגיטימיות שלו וגם למערכת ההשכלה הגבוהה. והיכולת הזאת להיות enabler שמאפשר לשני הגופים האלה לקיים את המטרות שלהם שלא בהכרח הן עולות בכפיפה אחת, זה אתגר לא פשוט. אז רק על קוצו של יוד, רק לתת לכם דוגמה איך הרל"ג הזה נראה. הרל"ג הזה הוא כאמור גוף אחד ויש לו את המסגרת הזאת, זה גוף שמורכב מוועדות, מגופים ציבוריים, ויש לו מנהל. המנהל הזה שבראשו עומד מנכ"ל נותן שירותים לכל הגוף הזה. עכשיו, הגוף הזה יש בו שלושה תתי גופים. המל"ג, זה מל"ג חדש, זה לא המל"ג הקיים, נקרא לו המל"ג החדש, פעם עשו שקל חדש, היום יש לנו מל"ג, יש גם הסתדרות חדשה, לא? אז יש גם מל"ג חדש. המל"ג הוא גוף ציבורי קובע מדיניות, התפקיד שלו לא להתעסק בתוכניות לימודים אלא לקבוע מדיניות, הוא ממנה גופים, הוא מקבל דיווחים, הוא מבקר, אבל הוא מופקד על המדיניות. והיום בעצם לא היה ברור מי מופקד על המדיניות. המל"ג לא עשה את זה, הממשלה לא מספיק מכירה מה זה השכלה גבוהה בשביל לקבוע על המדיניות, היה בלגן. זה גוף חדש שעושה דברים שהיום אף אחד לא עשה. את כל תפקידי האקרדיטציה השוטפים לקחנו לגוף משנה שנקרא והס, ועדת הסמכה אקדמית, שזה גוף אקדמי טהור, בלי אנשי ציבור, בלי אף אחד, עם שבעה אנשי אקדמיה, שהוא מופקד על האקרדיטציה, על השוטף של העבודה מול המוסדות להשכלה גבוהה, מול תוכניות לימוד. ואת כל האלמנט הביצועי נתנו בידי גוף שנקרא הוועם, הוועד המנהל, שהוא אחראי על הביצוע, תקצוב, תכנון וכולי. יש לכם כאן את ההרכבים השונים, הדוח מפרט מאוד את מערכת היחסים ביניהם. אני אתן רק אפשרות להכניס את כל זה לקונוטציה שאתם מכירים אותה. אנחנו מכירים אוניברסיטה, אנחנו יושבים באוניברסיטה. באוניברסיטה יש נמר, נשיא, מנכ"ל, רקטור. במונחים האלה יו"ר ועם הוא הנשיא, יו"ר ועדת ההסמכה הוא הרקטור והמנכ"ל הוא המנכ"ל. והמל"ג, הגוף הציבורי, הוא יותר משהו כמו הוועד המנהל, שהוא הגוף שממנה, הגוף שמבקר, אבל אלה הסמכויות הביצועיות. כל הקוגלומרט הזה יעוגן בחקיקה. הדוח מבחין מאוד בשאלה למשל מה זה מדיניות, כי האמירה היא שהמדיניות היא רק מקרו. מדיניות זה לא לפתור, לתת למוסד א', ב', ג', תוכנית כזו או אחרת, אלא כן להגיד בגדול אנחנו צריכים יותר מהנדסים או אנחנו צריכים יותר חרדים בהשכלה הגבוהה, אבל כל האלמנט של איך לתרגם את המדיניות הזאת מול המערכת הוא אלמנט תכנוני שהוועם יעשה אותו. אז יש כאן checks and balances, במילה אחת זה סוף המצגת, תודה רבה לכולם. רוצה להודות בשם כולם לפרופסור חגית מסר עירון על דבריה המאלפים. היא הניחה לפתחה של האקדמיה הרבה סוגיות, דילמות ואתגרים. לרקטורים שמסיימים, לרקטורים שמתחילים, הרבה עבודה לפניכם, וכמובן גם למרכזים לקידום הוראה כמו המרכז שלנו, שבעצם נראה לי שאנחנו נהיה סוכנים המרכזיים לביצוע התוכניות לקידום ההוראה. ואני בזאת מזמינה את משתתפי המושב הראשון, עכשיו מתחיל בעצם במושב הראשון.